שירין, סלמה. אומר, תכיר, זאת סלמה, חברה מאוד מאוד טובה שלי ומעצבת פנים. סלמה, זה אומר. אז מה את אומרת על הבית, סלמה? זה בית יהודי אותנטי שנמטש אחרי המלחמה. ונחשי מה? יש מרתף יין. מי אתה? עד המלחמה, זה היה הבית שלי. ופתאום, אני שמעתי את זה באופן מאוד מאוד בהיר. יכול להיות שזה מה שהיהודים שברחו מכאן הרגישו. תחושה של חורבן. גם אני מרגישה עכשיו תחושה של חורבן. חורבן של המסיבה שלי. טו-טו-טו-טו! טו-טו-טו-טו! צא מהבית שלי. זה לא הבית שלך.